יש לי תואר ראשון, עבדתי 2 כמנהל מוצר, ויש לי ניסיון רב עם צוותים בינלאומיים. אפוטרופוסים, מיופי כוח לפי ייפוי כוח מתמשך, אנחנו נעזור לכם להעניק את הטיפול הטוב ביותר לאדם שאתם אחראים עליו. באזור האישי הממשלתי MyGov תוכלו לבצע פעולות עבור האנשים שאתם דואגים להם באופן מקוון, מאובטח ונגיש מכל מקום. סימי, הלכתי לאיבוד, יש לי מלא עבודה, אני צריך שתבואי לקחת אותי סימי! סימי! זה לא קסם, זה הקורס החינמי והחדש של משרד העבודה בקמפוס אייל, המדריך לנווד הדיגיטלי. רגע, זה באמת אפשרי? רגע, חכה שנייה. מה? אתה בטוח שמותר לך בכלל להגדיר אותי? כאילו, מה הסטטוס שלך? חידשת בכלל את רישיון המדביר? אתה יודע, מדביר מוסמך הוא איש מקצוע, לא סתם חובבן? אין שמם, העיקר לבוא לרססה, קודם תבדוק שיש לך אישורים מאגף מזיקים והדברה במשרד להגנת הסביבה. מה איתך אח שלי, הכל בסדר? זה לא אבוקדו, זה ווסאבי, נו, מה יש? שנגעת בצלחת. בסדר, תודה. אמן! היידה, תודה רבה. אל תגמר לי את המטבוחה. מלאך עליון. וואי. לחיים, לממון ו... סייע, פשוט. מה אתה חושב? מה אתה עושה? אחת שלי, שמור לי אותה לשבוע, בסדר? מה אתה רוצה להגיד?